באמת שזה לא רוצים שזה לא. Много времени в этом сезоне ни разу не видели такого. Я могу сказать, что мы приготовились, знали, и все равно мы сделали шапку, которые с нами идут уже несколько лет. ספרנו שלושה שערים, מה שיכול למוטט כל קבוצה. ואחד הדברים הבסיסיים שעלו לי בראש זה לייצב, קודם כל לייצב את הקבוצה. ואני שמח שהשחקנים שלנו זה אחד הדברים הטובים בקבוצה הזו, שאנחנו יכולים להפסיד, אבל יש לנו שחקנים, יש לנו שילוב טוב, לא נשברים, רצים, עובדים במגרש. ואני שמח שעשינו היום באמת דבר לא יענו. Вопрос, ну, что случилось в первых 15 минутах? Мы сохранили очень далеко дистанции. Плохо играли сзади, אבל הם ניצלו באחוזים מדהימים כל התקפה, את הגול. וזהו, אחרי שלושת השערים האלה התחלנו לדחוף קדימה ולאט לאט, ואז כשעשינו את הגול הראשון, ידעתי שאנחנו כבר בתוך רוב המשחק הוכל, הגענו לכל כך הרבה הזדמנויות, שבע וחצי יכולנו להפוך את התוצאה. מה שחשוב באמת, אם אנחנו מסתכלים מהסוף, אנחנו שמחים שניצחנו משחק מאוד חשוב, אבל לא לשכוח את הדקות הראשונות. Не забыть эти первые 15 минут и выучить все. И мы должны сделать все, чтобы такой ситуации еще не случилось, еще раз не случилось. Вопрос, может быть, что-то ментально Макаби плохо играл, из-за ментального чего-то? Иногда мы делаем все неправильно, и может быть ситуация, почему мы пойдем, и могла быть ситуация наоборот, что могло быть 3-0 с нами, но нет, это не ситуация. Мы играли нормально, мы тренировались хорошо, мы сделали все как надо. Футбол это не... ואז בגול במקום זה תורף לך את כל הקלפים וזה מה שקרה היום, צריך לנתח את זה וצריך להערך שזה לא יקרה. אמרתי קודם, 3-0, מה אמרת בראש ובחרי? אמרתי קודם, 3-0, הדבר החשוב מבחינתי היה לייצב את הקבוצה, זאת אומרת, לא למהר להחליף, למרות לחץ גדול מאוד, להסתכל איך אפשר לתת לקבוצה לרוץ לנסות להחליף, כי בכל זאת ב-3-0 חייב לעשות שינוי, אבל בעיקר עשיתי מה שצריך, באמת צמצמנו ב-1-2, ואז בחצי, כשהסתכלתי על השחקנים, ידעתי שהשליטה הייתה שלנו, אנחנו הגענו להרבה הזדמנויות, אני חושב שהכניסה של גולאסה Когда Голоса зашел, можно было видеть, что уже мяч был с нашей стороны больше, чем с другой стороны. Сколько ты смотришь на другие команды, которые играют в наших домах? Я смотрю и надеюсь, что это поможет, что пойдет в нашу сторону. Вопрос. Кажется со стороны, что жмут на команду. Кто-то жмет на команду. Вторая команда была намного свободнее. Почему ты думаешь, что я самонажму, потому что я потею и выгляду потно? בעיקרון, אם ראית את התפקוד שלי היום, אז אני לא מכיר מצב יותר קשה למאמן ממה שהיה היום. זאת אומרת, 3-0, משחק חשוב, וכולם מוכזבים. אני חושב שהתפקוד הזה הוא הכי טובה שאפשר. לפני המשחק. אני מכיר, ראיתי לפני המשחק, חייבתי והייתי נינוח, והכל היה לנו טוב. אבל כדורגל,
קוראים דברים שאף פעם לא צופה אותם, וזה מה שקרה היום. Я показывал какой-нибудь не то. Прошлый игре он злился на нее, потому что она спросила, сказала ему, что он играл сам и никому не пасовал. В эту игру выглядит, что он играл по-другому и передавал пас, и играл совсем. What?